אז אני שמחה לפתוח את החלק, בעיניי העוד יותר מרגש של הפרויקט. החלק מתנדבים מספרים, זאת כבר הפכה להיות מסורת אצלנו, זאת הפעם, אני חושבת, השנייה או השישית שזה קורה, ואנחנו מאוד שמחים שזה קורה. אתם תפגשו עכשיו שמונה מתנדבים של הפרויקט, שכל אחד יספר לכם, ואני מתנצלת מראש שזה יהיה קצר, כל אחד כמה דקות בודדות, איזושהי אנקדוטה, איזושהי חוויית התנדבות. והראשונה שאני רוצה להזמין היא נאוה בצור. נאוה היא מתנדבת ותיקה בפרויקט, היא גם חברת עמותה, והיא עשתה כל מיני תפקידים שונים בפרויקט לאורך השנים, היא ירושלמית, והיא תספר לכם בעצמה קצת יותר. אז נאוה, בבקשה. אני אתחיל מההתחלה. המקצוע שלי בכלל בא ממקום אחר, מניהול, אבל שתבינו שזה לצורכי פרנסה, ושלא יהיה לכם ספק, לצורכי הנשמה זה פרויקט בן יהודה, כמעט תעסוקה מלאה. אני אתחיל מההתחלה. אני בכלל הגעתי לפרויקט בטעות, ובגלל השפה הלטינית. אסף העביר חוג בלטינית, שבה השתתפה ביתי, שמאוד התרשמה מפרויקט בן יהודה, ומה היא עשתה מיד? נדבה אותי. אז אני התחלתי בהקלדה, ולפעמים גם בשניים. זה התחיל מזה שקיבלנו, כמו כל המתנדבים, פרקים פרקים, ואז גיליתי את ערן גרף. שיחדיו הקלדנו והגענו ספרים שלמים. בדרך כלל ערן היה מקליד, אני הייתי מגיעה, היינו מחליפים רעיונות, האם כמו ששני אמרה, הנקודה הזאת זה חריוני חרקים, או שזה חיריק, או שזה צרה, או שזה בכלל קמץ, כי עד יום הרוח בספרים עתיקים. אז כמו שאמרתי לכם, מהקלדה עברנו להגהה. אגב, אנחנו קיבלנו את השם הקואופרטיב של הפרויקט. מהגהה עברנו לסריקה. כידוע לכם, לפרויקט בן יהודה אין רכוש, כי כולו על תורת ההתנדבות והכל נעשה דיגיטלית, מלבד שני סורקים. כשאסף נסע לארצות הים, הוא הוריש לי סורק אחד, שאיתו אני בעצם קיבלתי גם תפקיד של סריקות. כיום ממתינים בביתי בערך, וזה לא מספר באוויר, כ-100 ספרים לסריקה, ובעצם ככה נראה מדף בביתי. זה פשוט להעיר את מי שנרדם בינתיים. דרך הסריקות הגעתי למחלקת ההשאלה של הספרייה הלאומית, ובאמת להם אני חייבת להקדיש שקף שלם, כי בעצם זה בהוקרה, הם עושים את עבודתם לפרויקט כמעט כמו מתנדבים, במקצועיות, באמינות, ביעילות, בחיוך אדיר, ואין שאלה שלי שאין להם תשובה. אז תודה רבה למנהל הפרויקט אשר קופצ'יק, ביום שבאתי לצלם הוא במקרה נמצא במחלקת ההשאלה, סגנו דוד שפרינגר והספרן שמואל חפץ, תודה מעומק הלב, חבל שאף אחד לא נמצא. רגע, בוס לא הפסטו. כשאני יוצאת מהספרייה, בבואי ובצאתי, אני בעצם עושה כושר, כי כך אני נראית. אבל אל תיבהלו, זה רק עד החנייה. השותף הסמוי שיושב פה זה עידו עברי, מנהל הספרייה, הוא לא רצה להגיד לי בדיוק... אז תגיד לי את התואר שלך. מנהל בקיצור, אבל זה לא משנה. הוא אדם אדיר שבזכותו הסחיבת ספרים שלי היא עד החנייה, וממנה סמוך לספרייה, אז אל תרחמו עליי. לא תיארתי לי שזה יעשה כזה רעש. הנושא של סריקות הובילוני לסוגיית זכויות היוצרים. ובעצם, גם בזה השם הליכוד, לא להיבהל, חוץ מאשר הוא השם במצב בארץ, וגם זה לא להיבהל, כי יותר נכון מי שהשם זה ז'בוטינסקי. ז'בוטינסקי היה סופר פורה מאוד, שכתב במספר שפות לא מבוטל, מהם שפות לועזיות, ויש לו כ-12 מתרגמים. אז את חוק זכויות יוצרים, אתם כולכם יודעים, זה 70 שנה ממות היוצר או הסופר, המתרגם.
וזה נותן לנו לשאול, מה קורה כשהיוצר נפטר, אך טרם מלאו 70 שנה ממות המתרגם שלו, כתבי ז'בוטינסקי קיבלנו לעלות, והעברים עלו הראשונים, ואו כאשר יצירות שטרם פגו הזכויות עליהם, נעלמות פיזית מהמדפים, כמו ששני אמרה. אז ישנם שלוש אפשרויות. לגבי פרסום היצירה, טרם תפוגת הזכויות. עכשיו, לשאלתך, הדבר הראשון הוא תיקון חקיקה של סעיף 30 בחוק, אני לא אלאה אתכם בזה, אבל אני עברתי בזה, והכרה בפרויקט בן יהודה לצורכי שימור. המחוקק מאפשר את זה. זה תהליך שיכול להימשך בערך כשנה, התחלתי אותו. הדבר השני שאנחנו יכולים לעשות, יושבת פה גברת שוויקי? אז תעמדי, כי אני, את יודעת שהפרויקט יצטרך אותך ואני מאוד שמחה לראות אותך. גברת שוויקי היא מנהלת היחידה לספריות ציבוריות במשרד המדע והתרבות, ואיתה התחלתי קשר כרגע טלפוני, אני עוד חייבת לה מכתב מפורט, וזה בעצם הכרה בפרויקט בן יהודה כספרייה ציבורית. אם נהיה ספרייה ציבורית, נוכל בתנאים מסוימים שאומר החוק, להשאיל ספרים שטרם פגעו הזכויות עליהם. זאת אומרת, להעלות אותם לזה, יש פטנט כזה, אחד בו זמנית וכו' וכו'. גם כאן הדרך הארוכה. בשני המקרים האלה אנחנו בתחילת הדרך, אנחנו לא יודעים כיצד זה ייגמר, ואם בכלל נצליח באחד מהם. אני מקווה שכן, אבל לצורך זה יש לנו את האפשרות השלישית, והיא קבלת רשות מבעלי הזכויות. טוב, זו אפשרות שאנחנו, איך אנחנו מתחילים אותה בכלל לקבל רשות? איך אנחנו בכלל יודעים? אחד הדברים שאני עושה, אני בודקת באתרים השונים, לדעת הקלו השנים, לפחות 30, מאז שהיצירה הודפסה, שיצאה למהדורה מודפסת, שמישהו צריך להרוויח עליה, המו"לים, הסופרים וכו'. אם אני יודעת שעברו בערך, זה יכול להיות 25, אל תתפסו אותי במילה, זה לצורך ה-30 שנה האלה. ניסינו גם להידבר עם הוצאות לאור, לבקש מהם ספרים שהם כבר לא מדפיסים. אחת מהם זה יד ושם, שמלאו 70 שנה מאז המלחמה, ואני חשבתי שמן הראוי להעלות את כתבי הנספים ואו הניצולים, וגם זה עדיין בתהליך ודי בהתחלה שלו. אוקיי, אז נניח שהחלטנו שאנחנו כן הולכים על הנושא של לבקש רשות פרסום. לצורך ההדגמה, אני אקח את קבלת הרשות הפרסום של ז'בוטינסקי שהזכרתי קודם, שיש 13-12 מתרגמים. אחד המתרגמים הוא ברוך קרו. עכשיו, בספר מופיע קרופניק, ברוך קרופניק. אז מה שהייתי צריכה לעשות, ומה שאני עושה בדרך כלל כשאני מנסה לאתר, למי הזכויות של יורשים כמובן, שאינם גופים ציבוריים כמו הוצאות לאור, הוא לאתר את היורשים שלו. אבל קרופניק לא מצאתי, הסתכלתי בספרות מקצועית כמו קרסל, הלכתי לאינטרנט לעשות כל מיני חיפושים, ויקיפדיה, יש עוד אתר של סופרים עבריים, אוי, שכחתי אותו, ואיך? זה אחד מהם, זה קרסל, אבל השני זה, נו, כמו... אני אשמח מאוד, כי אני מפיצה את זה, תראי, אני בקשר עם חיים באר, אז לפעמים הוא תורם לי. לא, לא, לא. The more the merrier, ככל שירבו זה יותר טוב. הלוואי, אני ברשותך, אני אפנה אלייך, דרך שני, דרך איך שתרצי. ואז מצאתי במקרה שברוך קרופניק זה קרו. פתחתי ספר טלפונים, מצאתי 21 שמות. בשם קרו, התיישבתי על הטלפון, ובשיחה ה-16 עליתי על בן הדוד של היורשת. בן הדוד. הוא אמר לי, זה לא אני, היורשת היא בעצם גאיה אביגיל שמעוני, שחבל שהיא לא באה, היא אמרה שהיא לא יכלה לבוא. גאיה שמעוני בשמחה, היא היורשת היחידה אגב, בשמחה היא תרמה לנו את הזכויות. לא רק על התרגום, אלא על כל היצירות של הסבא שלה, סבא שלה. והוסיפה על זה את כל היצירות של אמה, לנדאו קראו מטלון, שהייתה סופרת לעצמה וגם מתרגמת.
וכבונוס, והדובדבן על הקצפת, הדיימן, לא יודעת אם זה הדובדבן, זה של אביה יבנאל מטלון, שופט במחוז תל אביב, שכתב על ראשית תל אביב במאה ה-20. זה שימח אותנו, זה האוצר בלום, שלא כך ציפינו, אבל זה היה כיף. טוב, קבלת רשות פרסום כתוצאה מעבודת הסריקה היא דרך אחת, אבל יש עוד דברים נוספים. למשל, אני מקבלת מייל מאסף, היה נחמד מאוד אם היינו יכולים להעלות את התרגום השני של הקוראן שנעשה בידי פרופסור יואל יוסף ריבלין. הלו הוא אביו של רובי ריבלין. רובי ריבלין? ונחמד לך אסף גם לי. רובי ריבלין, אני מכירה אותו בתוקף היותו שר התקשורת בזמנו, ואני הייתי בתפקיד בכיר בתקשורת. טלפנתי לפרופסור יוסף, לחבר הכנסת רובי ריבלין, הייתי צריכה לבדוק מי בעלי הזכויות, כל אלה שמסומנים בצהוב הם בעלי הזכויות, כי לפרופסור יוסף יואל זה היה נישואים שניים לרחל ריי, שזה קיצור של ריבלין, שהייתה נשואה ליהושע בן זימן שנפטר בינתיים, גם הוא היה בעלה הראשון, מי שקיבל את הזכויות, ילדיה של רחל מנישואים השונים, קיבלו גם את הזכויות לירושת פרופסור יואל ריבלין, וכמובן שהייתי צריכה לפנות לכל אחד ואחד מהם, וזה קצת הסתבך, כי ביתו אסתר הרלינג, יש לה אפוטרופסות, שזה עם שתי בנותיה, וכל אחד ואחד מהם נתן לי את רשות הפרסום, מאוד בשמחה. אבל לא קיבלתי רק את הקוראן, קיבלתי עוד 70 יצירות של הפרופסור שהיה מאוד פורה, הוא תרגם את כל ספרי אלף לילה ולילה. וחוץ מזה, היו לו גם כתבים מקצועיים לגבי היישוב הישן וכל מיני איזה. זה שימח אותנו מאוד מאוד. לעתים אנחנו מקבלים רשות פרסום, איך אני בכלל מאתרת את זה לשאלתך רשות פרסום? אז אני פותחת את עיתון הארץ, רואה שיעקב שרת, הבן של משה שרת, מצר על זה שהמרכז למורשת שרת לא מתרומם ואין לו תקציבים. אני מרימה אליו טלפון, נפגשתי איתו בשמחה משפחה מקסימה בתל אביב, וקיבלנו כתוצאה מכך את כל כתבי משה שרת שטרם הונגשו לציבור, כי גם יש אתה, וגם על זה אנחנו עובדים. זה יכול להיות סתם ידיעה, זה יכול להיות שצחה מתקשרת עליו ואומרת, תקשיבי, חיים גבעתי, אף אחד לא קורא את היצירות שלו, יש לו דברים לזה, טלפנתי לבת שלו, היא עזרה לי למצוא אותה, וקיבלנו מיד את שיעור הפרסום. זה פשוט מקסים איך שזה הולך. לעתים אנחנו מקבלים רשות פרסום מיידית, כמו אלה שציינתי, יש עוד משפחת יבין שראיתם, משפחת אטינגר אתר, מישראל איראן, שגם החם שלה, חנניה רייכמן, תרגם את ז'בוטינסקי, ובאותה הזדמנות קיבלתי את כל כתבי חנניה רייכמן, כן, למי שזוכר, אגב, גם משפחת אטינגר תרמה את כל כתבי האב, ולא רק את התרגומים. זה מקסים, זה נהדר. יש עוד הרבה אנשים טובים שתרמו, שנתנו לנו רשות פרסום, את כולם, או רק את האחרונים, עוד לא, כי עכשיו קיבלתי את שלושת ספרי השופט, שניאור זלמן חשין, שבנו זה מישאל חשין, ואחיו זה עדיאל חשין, ובן שלישי, שאני לא זוכרת את שמו, ויסלח לי, הדברים כל הזמן מתגלגלים. תוכלו לפתוח את אתר שלנו, ואני מקווה שתגלשו בו, ותמצאו את כל הרשימת התורמים לרשות פרסום בדף ההוקרה שלנו. והוא הולך וגדל. בוודאי, אתה תפתח את הדף הראשון ותראה למעלה, יש לך את כל היצירות שיש. כי אתה עשית, ובגוגל, זה הדבר, אם עשית במנוע חיפוש, הדבר הראשון עולה, וזה גם מאוד יפה, טקסטים שנמצאים. אבל אם תכנס לאתר בן יהודה, אני כבר מסיים. אם תכנס לאתר בן יהודה, אז תראה. טוב, אני רק דוגמה נוספת שאני אראה לכם, דוגמה אחרונה לפני הסיום, כמה זה מסובך, ולכן אנחנו צריכים לעשות את זה בחרדת קודש. גיא שמעוני נתנה לי את אשת הקשר מרגנית הגלוזנר למשפחת אליצדק, שאבא שלהם, סליחה, הסבא שלהם בבצלאל אליצדק, היה אחד ממתרגמי ז'בוטינסקי. אביהם נפטר, ואז הייתי צריכה לקבל כל מה שבסגול, זה הרשות הפרסום שהייתי צריכה לקבל. מהון לאון, מרגנית הקלוזנר, היא אחותו של עמוס עוז, וכך כל שלושתם ואח נוסף קלוזנר
נתנו לי את רשות הפרסום, הם שמעו על הפרויקט בינתיים, ואני מקדמת אותו, כי אני שפוטה של הפרויקט, לא לדבר שרה, כי אני לא... סליחה. יש אחות, אולי חצי אחות, אבל זאת אחותו, ויש לי את הרשות פרסום מכל השלוש. דוד קלוזנר ג'אנג הוא באנגליה, אבל זה אחת שלישי שלהם. והם נתנו לי את כל רשות הפרסום ליהודה אריה קלוזנר, הפרופסור לספרות עברית, שכתב כמה זה, ואני מקווה שזה יעלה גם בקרוב. סליחה? ספרות, אתה צודק. צודק, צודק, צודק. מאון לאון, אסף אמר לי שיהיה גם נחמד לקבל את כל כתבי הפרופסור יוסף קלוזנר. זה לא משנה, אבל אם זה עולה, אז... עכשיו, התחלתי. הסיפור הוא כך, הוא נפטר ללא יורשים. יש לי עוד שקף אחד. הוא נפטר ללא יורשים, ואם אתם רואים כאן, כבר לא היה לי מקום. זה כל האחים שלו, אז כל מי שמסומן בסגול הוא בעצם גם יורש של, של פרופסור קלוזנר. אני עוד לא התארתי את כל אלה, וכל השלוש החיות שלו, של הפרופסור, שלדעתי הן כבר מבוגרות, ומי יודע אם הן בחיים, אני צריכה לאתר עוד את היורשים. זה עבודת נמלים. אני מסיימת. טוב, כמו שאני אומרת, אנחנו צריכים לסיים, ואני יכולה לדבר על זה שעות, ואני בחרתי מכל המשימות שלי לדבר על זה, כי אני חושבת שזה אחד מהליבות, לקפואת הזה, של הפרויקט ושל המשכו. אני רק אוסיף שאני לא תורמת לפרויקט רק, אני נתרמת בזה המון, חוץ מהעובדה של עבודת הקודש שאנחנו עושים, אני פוגשת אנשים מקסימים, את ארץ ישראל היפה, את התרבות הארץ ישראלית והכל. אז אני רוצה להגיד תודה לכל המסייעים, להמשך הפרויקט ולהצלחתו, להנצחת הספרות העברית ולהנחלתה לדורות הבאים.